מהשיר. אני חי בשנתי, אוכל מה שבשנתי. יש דירה ויש רכוש, אבל הלב שלי לא בשימור. אתה עושה לי את זה? איפה ראית שלי? איפה ראית שלי כפרה עליך? איפה ראית? תקרא, תשאיר רק מה שאתה רואה כתוב. אבל הלב לא בשימוש. כן. כן. נו? שאלתי שאלתי. אל תהי באנטי. לא, אנטי זה לסגור את זה. לא, אל תהי באנטי. בוא נזרום. תזרום. תזרום. אל תהי באנטי. תרשום. שאלתי שאלתי. אל תהי באנטי. אני חי בשנתי, אוכל מה שבישלתי, נכון? אוקיי. היא בישלה אותך, אתה בישלת אותה. אתה מבין את הקטע? אתה סוגר את השיר, אתה מחזיר להתחלה מה שבישלתי. כל אחד אוכל מה שהוא בישל. אז רגע, כל אחד מגיע לו משהו... וכל אחד מבשל איך שהוא אוהב. כל אחד אוהב את הסטייק שלו אחרת. יפה, ללכת לכיוון של אוכל, לא חשבתי על השיר. אתה מבין? יש אחד אוהב סטייק מדיום רר. יש אחד אוהב well done. יש אחד מדיום, יש אחד אוהב הרבה פלפל, יש אחד אוהב הרבה מלח, יש אחד אוהב את זה שמשומן, יש אחד, כל אחד והסטייק שלו. אז אתה בישלת את שלך, והיא בישלה את שלה, ואתה שלה והיא שלך. אתה מבין? כן, זה הסטייק שלה. תאכלי את האוכל שהכנתי לך, הכנתי לך. סגור את השיר. מטבח מבולגן, תכתוב שם השיר מטבח מבולגן. שאלתי. מטבח מבולגן. לא, מה פתאום, שאלתי. כן, אחר כך אני אסביר לך למה זה מטבח מבולגן. גם אנשים אחרים. היא באה הביתה והיא רואה בלגן במטבח, ואתה בישלת לה ארוחה, אבל אתה גבר אהבל, לא יודע לעבוד נקי, הכל על הבלגן, זה הסרט של הזה, אתה מבין? היא מגיעה הביתה, באה למטבח, משתגעת, מה זה הבלגן הזה? מה זה הסירחון הזה? מה עשית לי במטבח? מה זאת אומרת לה, אבל בישלתי לך ארוחה עם נרות, הולכים לשולחן, הכנת לה עם מפה, ארוחה עם שלוש מנות, עם דגים, עם דיזרט, עם נרות, עם בקבוק שמפניה, אתה אוהב אותה? זה הסרט. אתה מבין? יו, אתה גמור בראש, אלוהים כמה שאתה קשה תפיסה. יו, קשה תפיסה? מה? תלוי מי שואל. אני שואל, אתה קשה תפיסה? למה, מה הקשה? קלטת את הסרט? כן, עכשיו אני מבין את זה. את הסרט הזה אני חי אותו שנים, מה תדעת? זה רואה אותי בכלל על המצלמה. אתה בטוח? זה למעלה, אני למטה, אני שוכב. פעמיים, שלוש, עשר. לא, מילים אחרות קצת. מה פתאום? זהו, גמור, מה אתה צריך פה לדחוף? למה אתה צריך להעמיס? למה להעמיס מילים? יש לך כוסות? ואני לא אשתה? אין לך כוסות בכלל, יש לך כוסות מנייר? לא מקפיא. זה? כוס הזאת? מה במקפיא? אין שם? כוסות? מעל המקפיא. מה, ואני צריך לשלוף כלים? תגיד לי, אצלי אתה שותף את הכלים פעם? אז למה שאני אשתוף אצלך כלים? תשתוף לי כלים. זה שם הכוס אולי, לא? זה כוס תה כפרה! תעשה לי כעת, תערך אותי. שתה מהבקבוק, נו, תעזור אותי. אבל אני לא רוצה לשתות ביחד, לבד. מה? אז אני אשתה איתך מהבקבוק. חצי חצי. כן, נו, מה אתה? אני אסור לי, אני על תרופות. אני תופס את הגיטרה, אם אני יוצא מהגיטרה, אני לא חוזר אליי, אתה מבין? בגלל זה אני לא קם ככה. לא, זה לא טוב, שלמה. זה כאילו חלקי. אין עוד עניין. העניין הוא בסרט. איפה זה השנתי? אני חי בשנתי. כן. אני חי ושנתי, אוכל מה ש... אם להישאר, להישאר. להישאר. אם להישאר או לרדת מהפסים. אתה כבר על הפסים, כפרה. אני יורד מהפסים, יוצא לדרך חדשה, אני רוצה לראות את הים ואת היבשה, אני רוצה לעוף באוויר כמו ציפור, אני רוצה להיות חופשי, ללכת ולחזור. יפה, אה? אתה מקריא את זה, זה נשמע יפה. ברור! רגע, אז בוא נראה אם זה יושב על זה. אם הייתי מכניס תבשיל
במקום ארוחה תפשיל, זה היה נשמע יותר טוב, אבל זה כבר, זה לא נשמע טוב. ארוחה זוגית זה הזה. טופר, אני אוהב אותך. יופי. תודה על הבירה. יאללה, ביי. ביי. אני חי בשנתי, אוכל רק מה שבישלתי. יש לי דירה ויש רכוש, אבל הלב לא בשימוש. יש לי קריירה מפוארת והרבה מאוד פרסים, אבל עוד לא החלטתי אם לעלות או לרדת מהפסים. את תמיד אומרת כן ואחר כך מתחרטת, את מלכה בסתר או פולניה חובטת. מה שבטוח בייבי, מה שבטוח בייבי, מה שבטוח בייבי, אני לא זז מהסלון.